אם לא נגמר. במכבי ראשון לא תרצה לסיים את העונה הזו מוקדם מהצפוי כאן, נבנה כאן סגל אדיר, הזכיר סער פרנקל את ההפסד היחידי בבית, זה היה בגביע האירופי לסנט רפאל, הקבוצה הצרפתית הגדולה בליגה כאן, או במסגרת במסגרות המקומיות, מכבי ראשון לא הפסידה בבית. יצאנו לדרך, המשחק החמישי, טייקו יספיק לרמת השרון בכדי לעלות לגמר, ניצחון נשלח את המנצחת למפגש עם הפועל אשדוד שעשתה היסטוריה אחרי שהדיחה בארבעה משחקים בתוצאה 3-1 את האלופה היוצאת, הפועל ראשון לציון. הנה עמית גל, בן פומרנץ, הם לא ממהרים, יש שם שריקה לעבירה של קופמן על פומרנץ. קופמן ופומרנץ זה המצ'אפ לפחות הגנתית כאשר יוסי צ'ולה מחטיא את המסגרת. יוסי סיים את המשחק האחרון עם 9 שערים, זו הייתה הופעה מוצלחת ביותר שלו בסדרה הזו. במשחק השלישי הוא כלל לא הבקיע שער. בית מכבי מלא, כמות גם מרשימה של אוהדים שהגיע מרמת השרון באוטובוסים שארגן למועדון. הופעה ראשונה של מכבי ראשון לציון. קופמן לסידי, מטיץ', סידי מנסה את החדירה, משחרר עכשיו את הכדור למטיץ' שמוריד, והנה 1-0 השער הראשון של מסורי. הפנימו במכבי ראשון, יש צהוב לקארצ'יץ', הפנימו את העובדה שההגנה חייבת להשתפר. קארצ'יץ' כרגע לא עושה התקפה, עושה חילופי הגנה התקפה, אבל נותן עבודה. פומרנץ, יוסיץ', זה יכול להיות כדור מעניין, עוד עבירה של קופמן, הפעם זה שווה צהוב. שתי דקות 15, רמת השרון עדיין ללא שער, וזה העצירה של טפר. עצירה גדולה שלו. הוא כדור חכם, עצירה גדולה. עצירה גדולה, רואה את החדירה, ופשוט עם רגליים כמו שלו, אתה יודע. באמת, הרגליים של שוער הכי טובות שראיתי כאן בארץ. פומרנץ. בטח בשנים האחרונות. יוסיץ', סטויקוביץ' קרוב אליו, היד מונפת לפסיבי, רמת השרון מתקשה לזרוק לשער, הגנה טובה עכשיו של מכבי ראשון, חן זורק וגם הוא מחטיא מסגרת, אנחנו עומדים לסגור 3 דקות ללא שער של האורחים. יש הגנה טריה, איך אמרת מחצית שנייה, הנה סתכל איבוד כדור מה קורה פה. וזה אחד על אחד, חן פומרנץ בדרך הראשון שלו. הראשון בפאסטברק. שלוש דקות, שלוש שניות, ללא שער, מגיעות לסיומה. שהרגליים טריות, וההגנה עובדת, והכל עובד כמו באימון, וכמו שהמאמן רוצה, הכל סבבה. אבל איך אמרת מחצית שנייה, משחק קודם, 35 שערים. כי אנשים התחילו כבר, אתה יודע, ליפול מהרגליים מוקדם מדי. לא דקה 23-4 של המחצית. לא, מחצית ראשונה. לא נפלו 23-4, תבין, נתנו כבר 15, דקה 15. פה אנחנו צריכים לראות מה יהיה עכשיו. עוד איבוד. עוד מתפרצת? איבוד שני, איבוד חדר. חייל לגיל פומרנץ. זו ההזדמנות של רמת השרון לעלות ליתרון. סיצ'נקו על המגרש, קפון עם עבירה, סופג את העבירה הזו ממרקו מטיץ'. מכבי ראשון לא צריכה לאבד שני כדורים ברציפות. מטיץ', סטויקוביץ', קארצ'יץ', איזה קו הגנה מרשים יש למכבי ראשון לציון. מטיץ' וקארצ'יץ' בעמדות אחת, שניהם. אלעד כפון. יוסיץ', מתקשים לזרוק לשער, גם פבלוביץ' לא ממהר לזרוק, וכן עכשיו הופך ל-2-1 לאורחים. שוב, הוא יוצר כאן את המיסמאץ', אתה מבין, ברגע שהוא עובד מול סטויקוביץ', מול רסקו, אתה יודע שהוא נמוך ממנו, ויכול לטפס עליו מטר לגובה,
אז כה עסוקים הפיבוט, עבדו את זה יפה. ירמי סידי, הוא כבש 14 שערים במשחק הקודם, והנה מרקו מאטיץ' שמשווה. פפר מוציא התקפה מתפרצת לסטלמן שכל כך אוהב לרוץ. יש לנו עוד מהפך. תגיד לי, ברמת השרון לא יודעים שלא זורקים נמוך לטפר? עוד לא קלטו את זה. הנה, עושים את זה שוב. הפעם יש הרחקה לשתי דקות של מרקו. לא, של קארצ'יץ'. אגב, שוב הייתה זריקה נמוכה שטפר הצליח לעצור עכשיו. קארצ'יץ' עושה הגנה והוא שומר שלוש, אתה יודע, ו... מחסך הורים של אחרים שנתקעים הרגליים, וזה יעלה בדקות. גיל פומרנץ על הקו, דרך אכן פומרנץ זורק את הכדורים, אולי זה דורך להכניס את גיל למשחק, והוא נכנס 3-3. היתרון המספרי בפעם הראשונה של רמת השרון. מכירים טפר בגיל מהאימונים והמשחקים במכבי תל אביב, חייבים, ו... שמו את הכדור בכותפת. אני מאמין שבאיזשהו, הוא כדור אחד ייקח לו, מ-7 מטר. יש עוד 90 שניות ליתרון מספרי של רמת השרון. אגב, האולם כאן בבית מכבי מלא. הנה, אין שוער בשער, וזה קוסט טו קוסט של חן פומרנץ. שלושה עיבודי כדור. ושלושה שערים שלו בתגובות. כן, לעיבודים הללו. כל עיבוד, אתה משלם. זה מהפך שלישי תוך 6 דקות בתוצאה. והיתרון המספרי עוד לא הסתיים, יש לו דקה מלאה. ושוב, ההגנה של רמת השרון זה לא הפועל ראשון. זה לא שהיא מורידה אותך, אתה יודע, ל-22 שערים. הם משחקים פשוט תוך הידיים שלהם. ירמי סידי, לא ממהר לזרוק. מסורי בורח מהאזור הצפוף. סידי, שימו לב לסטלמן ברחוב. פסיבי. מאטיץ'. פסיבי. סיצ'נקו קשוח בהגנה. מרקו מאטיץ', מי ייקח את הזריקה, איבוד כדור, או שיש נגיעה לבנה בדרך? יש נגיעה. 15 שניות. אנחנו במבוא לאיבוד רביעי, ברציפות. עוד 11 שניות ליתרון המספרי של רמת השרון, מאז ההרחקה לשתי דקות של איבן קארצ'יץ' ממכבי ראשון. מה, עשו שני שערים בפאורפליי הזה של ה... של שתי דקות, הנה עוד איבוד, אמרת מבוא. ארבעה ברציפות. ארבעה על אחד, ועכשיו עמית גל נותן יתרון דו שערי לרמת השרון. זה מה שעכשיו מה שקורה למאמן, אתה יודע, זה השפעת קרני הדילמה על מערכת העצבים. שלצער אומר, אני אקח עכשיו טיימאוט, דקה 8, שהקבוצה שלי לא מתפקדת התקפית, אבל מצד שני, אתה יודע, אתה מתלבט כל הזמן, כי יש עוד הרבה זמן, אתה יודע, לשינויים כאן ושינויי מומנטום במחצית הזאת. אבל הקבוצה בצהוב חייבת לתפוס את עצמה. ירמי סידי, מאטיץ', מסורי תופס את הכדור על הקסקס. ולדי קופמן, תראה כמה צפוף, איזו הגנה של רמת השרון. אתה יודע מה חסר? ההגנה של מכבי ראשון עושה תנועה. אתה מבין, האזורית עושה תנועה טוב על הקו, אבל שוב. וואו, זה בעמוד. אבל באיזשהו מקום, מכבי ראשון משחקת לידיים שלהם, קרוב אליהם, ונותנים להם כל הדיפלקשן, שמוצאים להם כדור מהידיים. הפך כבר, אתה יודע, ל4 עיבודים ברציפות. רסטו סטויקוביץ', 9 שערים במשחק הראשון, ירד ל4 בשני, 7 שערים במשחקים 3 ו-4. אני מאמין שהוא יגיע... אנחנו לא מרגישים אותו, רוני. אני מאמין שהוא יגיע פה לכמות שלו. שחקן בניסיון שלו יודע מתי להתעלות. איזו התקפה חכמה. ירמי סידי באסיס גדול לולדי קופמן. עוד מוקדם לנו. קופמן סיים את המשחק השני עם דו ספרתי. יש כדור מ-7 מטרים. חן פומרנץ חטף מירמי סידי. הנה שוב המהלך הזה, האסיסט של סידי לקופמן.
ידעתי שאתם קרי רוח במשפחה. גיל פומרנץ, ייקח גם את הזריקה הזו, שחקני הפועל אשדוד באו לראות מי תהיה היריבה שלהם בסדרת הגמר שתיפתח ביום שלישי הקרוב, או בראשון לציון או כאן בבית מכבי, וטפר עוצר את גיל פומרנץ. אמרתי לך, אין, הכל זה ניסוי בתהייה, הוא מכיר אותו, הוא יודע מה שיכול להפתיע אותו זה העוצמה. היה ברור שמתי שהוא ייקח לו כדור. 5-4, 9 דקות מלאות. משחק מספר 5, חצי גמר פלייאוף 2019. אני מאמין שהזורק הבא יהיה חן, גם אותו מכיר, טפר. סידי, לחדור משם זה קשה, פומרנץ נותן בהגנה. ולדי קופמן, ירמי סידי, מטיץ', משחרר כדור לסטויקוביץ', ניסה להוריד. כל השטויות האלה, סבסירה אחורית וזה, אתה יודע, זה לא מבוא לאיבוד, לאיבוד כדור, זה איבוד. אם זה לא, זה נס. אתה לא מבין עם 15 הבדל. פבלוביץ' חטף מסטויקוביץ'. בקטע, אתה יודע ש... ראשון, עם כל ניסיון של הבדים, ארבעה איבודים, חטפו שלושה שערים מתפרצת, שניים מתפרצת, אחד שער ריק. אז למה? ולדי קופמן, נגד כיוון התנועה שלו, שער נהדר, ואנחנו בשוויון. קופמן כבר עם שני שערים במשחק. עשרים ושבעה שערים בסדרה לוולדי קופמן, שני אחרי חן פומרנץ, שכרגע המאזן שלו בסדרה כולה 43 שערים. וואה, קארצ'יש כבר הורחק פעם אחת, הפעם זו עבירה. בואו נהיה חידוש המשחק. מה מצב הקהל כאן, רוני, מלא עד אפס מקום? כ-700 צופים שהגיעו לבית מכבי, שני אוטובוסים לרמת השרון, כל השאר שלצים. מכובד. עצירה נוספת של טפר. זו עצירה שלישית שלו. ברבא סורי. ניסה לעשות את זה יפה. חכם, אבל לכתי. כל הדברים האלה בסוף נספרים, אתה יודע. הדברים של היופי. הדברה של סטויקוביץ'. בסוף שאתה מחפש בווידאו, איך זה קרה לך, אתה מחפש את הדברים היפים. לא אומר שלא צריך להיות, אבל עובדתית זה מה שקורה. צירה כלילה של טפר, יש לו תגובות. הנה אלעד קפון. עמית גל רץ לעמדה שלו לנסות לפתוח את קו ההגנה, את ה-6-0 של מכבי ראשון. חן פומרנץ, יש עליו עבירה, אין שריקה, ופבלוביץ' יורד על הפרקט, לא מבטל. הנה שוב, הטעיה אחת של חן, הוא מטעה שלושה שחקנים בתנועה אחת. פבלוביץ' לעמוד. שוב רמת השרון תקועה, וזאת תהיה הזדמנות של מכבי ראשון להשלים כאן ריצת 3-0. דופש. לא יקרה. אתה רואה כבר כמה מומנטומים ראינו כאן במשחק שמגיעים בזכות עצירות שוערים או בלוק בהגנה. אתה יודע, אלה דברים שמשנים את המומנטום. איתי טורקניץ נכנס, רם אחיו על הספסל של מכבי ראשון. פומרנץ. סטויקוביץ' עושה הגנה טובה, מצליח למנוע כאן זריקה של יוסיץ'. כן, פומרנץ חודר וכובש. שתי דקות בחוץ לוולדי קופמן בפעם הראשונה.
אם אנחנו נראה את זה עוד פעם, נראה את הפיק יכבדו בשבילו, אתה הבין? דמי עבד בשבילו, מכבי ראשון, לא רמת השרון. אחד הביט על השני, ואז הוא הגיע לבלדי, על העמדה 2, והגיע לתוך השאר. ניסיון לצאת למתפרצת, השריקה הקדימה למזלה של רמת השרון, ומה אומר בן דן? פבלוביץ' בחוץ משדל קטיים. בחוץ או לא? לא. הוא לא צריך להיות בחוץ, יש חילוף לדעתי, חילופי הגנה התקפה. לא, יש 7 מטר. יש 7 מטר עכשיו. פעם כן פומרנץ ייקח את זה. כן פומרנץ. שים לב מהצירה של פיש קודם, עכשיו השתנה המומנטום. יתרון 2 לרבת השרון. קודם היה לך את טפר, גם כן עם הצירה, הכניס את החבר'ה שלו. בסדר הכל פה, שום קבוצה לא יוצרת, אתה יודע, נכנסת לסדרה, למומנטו שייתן לה 3-4 שערים ברציפות, לנסות ליצור איזה יתרון. כמעט 14 דקות מלאות. וואה, מטיץ', כמה הם צריכים את זה ממנו? הכדור פגע בו, אבל הוא היה עם יד חלשה. לא היה לו כוח באמת מהרגליים אחרי זה לעצור את הכדור לפיש. ברא אותו. טוב, הוא צריך טיימאוט שער, כי לא רק שהתקפה לא עובדת, גם ההגנה. עכשיו השאלה, אם אתה עושה את זה עכשיו ב-8-6 או מחכה קצת. שוב, דילמה. כי זה באמת פער מחיק. עם שער וסטופ אחד. החיסרון המספרי של רמת השרון, סיצ'נקו ינוח. סיצ'נקו גם תפס תפיסה מותרת, אבל נכנס פנימה, 7 מטר. הראשון שלו, של רסקו. הגיע הזמן. בסדר, לא, לא, הוא ייתן... בסדרה הזו הוא משפיע פחות מה שהוא השפיע לאורך העונה. הוא כבר עם שער ואסיסט, ועושה עבודה יפה בהגנה. אבל בוא נחכה קצת. הוא לא צריך הרבה, הוא צריך 3-4 דקות, הוא נותן תוצרת, חבל הזמן. מי ייקח את הזריקה? עמית גל מקבל דחיפה מסטויקוביץ', מחטיא את המסגרת. מוזר שלא הייתה שם שריקה לעבירה של רסטקו. מטיץ', כדור טוב לסטלמן. איזה יופי, איזה יופי של שער. מגיעים למעברים, הכל עובד. ספר 2 לסטויקוביץ', 8-8, 16 דקות מלאות. בלי טיימאוט. פשוט השטויות של רמת השרון. סטופ אחד בהגנה, טיק טק, 8-6 הפך ל-8-8. אבל מתי שהוא צריך לבוא הטיימאוט? גם החבר'ה צריכים לנוח את הדקה הזו. אתה מבין, לאסוף קצת אוויר. וגם לנסות איכשהו להכריע, כי המצב כרגע,
המצב ככה כרגע, הטקו טוב לרמת השרון. כן, רמת השרון נזכיר עולה, יש לה יתרון, עולה, יש לה יתרון של שלושה שערים בסדרה הגדולה. אבל אני לא מסתכל, אני לא מסתכל, אף אחד לא חושב על טקו. אני רק חושב על הקטע של זה. חושב על קטע, תאמין, איך אתה רוצה לגמור את המחצית, לרדת לחדר הדשא עם שלושה, ארבעה יתרון, מתי שהוא צריך לתכנן את זה. אלה השערים שיוצרים כאן הרבה מאוד דילמות בהגנה של רמת השרון. פיש צריך לתת... פיש מוחלף. כן, הוא צריך לתת יותר עצירות. כל שוער צריך לתת יותר אחוז גבוה מהפינות. אחוז גבוה מהפינות כדי לשבש את ההתקפה של היריב. בינתיים פיש אין לנו כל כך הרבה פינות. ראיתי את מסורי. פעם אחת מחטיא מסגרת, פעמיים נוקיע. אלעד קפון. יוסיץ', פבלוביץ' לרחוק, עבירה עליו בהתקפה של רמת השרון שרוצה להחזיר לעצמה את היתרון. איזו הגנה, מטיץ' וקראצ'יץ'. מטיץ', קראצ'יץ' ורסקו עושים בדקות האלה הגנה טובה. ברמת השרון ממש ההתקפה הזו מתנהלת על ידי הדלק האחרונים שלה. אתה גם נופל, נופל בקם 20 דקות. אתה יודע, בעצימות גבוהה, בדופק גבוה, מתחיל להשפיע עליך. הרבה חלב חומצתי, כמו שאומרים, חומצת חלב. יש הרבה, יהיה ממה להכנס קפה בסיום השבוע. נכנסת, אתה יכול לעשות לעשות מזה אפילו שמנת. אני בעד חומצת החלב. כן. סתם משמיצים אותה. קפון, כדור הזה של חן פומרנץ, היד של השופטים בפסיבי. הנה הזריקה, כדור שלא נכנס. אתה יודע שלרמת השרון יש חמישה כדורים שלא במסגרת בכלל? אגב, אפשר לפרגן על זה רק להגנה המצוינת של מכבי ראשון, שעוזרת שם בסגירת הזוויות. חמישה כדורים לא במסגרת. מטיץ', זה יורד למסורי, דרך סטלמן. מכבי ראשון בשליטה כרגע. יופי של עבודה בדקות האחרונות. הכל מתחיל ונגמר בהגנה. השלישייה של מטיץ', קראצ'יץ' ורסקו עשו כאן עבודה, נתנו כאן בלוק, בלוק מתסכל. אפשר יותר קל. מעבר, יתרום מספרי. עד השרון מחפשת עכשיו להחזיר לה את המומנטום שמחליף כאן ידיים. טפר מונע שער של חן פומרנץ, וטפר בינתיים עושה את ההבדל במחצית הראשונה. חמש עצירות. כולל כדור אחד משבעה מטרים. לא, נזרוק לו נמוך. לא, נזרוק לו נמוך. תודה. אני רואה את זה מה שאני רואה אותו באסה. יש לו רגליים של פומה. ולדי קופמן למטיץ', ירמי סידי חודר, כדור משבעה מטרים, פבלוביץ' בחוץ לשתי דקות, שוב הפועל ראשון. מכבי ראשון תהיה ביתרון מספרי. פעם השנייה במשחק. אנחנו רואים את העבירות הללו, פעם אחר פעם. רסקו סטויקוביץ' הולך אל הקו. זו הפעם הראשונה שלו, על קו שבעת המטרים. זה השלישי של רסקו, זה 11-9 למכבי ראשון לציון מבחינת סקור. סקור הרבה יותר מתאים לתוכניות של מכבי ראשון בסדרה הזו. אבל עדיין צמוד כאן. והנה איבוד כדור, ועל זה ישלמו, אין שוער, אין שוער. סטלמן, יתרון C של מכבי ראשון לציון, 12-9. עכשיו איך בונים עוד אחד, ושומרים עליו כמה שיותר.
אם מגיעים למחצית ב-4-5 יתרון, אתה יודע מה זה מדבר כבר, זה משחק 50. שער, לא, אוקיי, זה נכנס. היה נדמה ש... טפר כאן מנפק עוד עצירה, עמית גל עם שער שני בסך הכל במחצית הזו. עומר גרה נכנס עכשיו. דבי ראשון תהיה עם שני פיבוטים על המגרש, כולל סטויקוביץ'. מה קרה לירמי סידי? מדמם? הנה שוב חטיפת הכדור והשער של עמית סטלמן, ועכשיו בפעם הראשונה הקהל מקבל את הקפטן יואב גרה. הקפטן בן ה-37 של מכבי ראשון לציון, שהספיק להבקיע שלושה שערים בסדרה כולה. מטריץ' נעצר, סביץ' בפעם הראשונה היום. את זה רמת השרון צריכה, וגם את זה. וואה, איזו מתפרצת. כשאנחנו אומרים התקפה, ההגנה מתחילה בהתקפה, היא מתחילה בזריקה הגרועה של מטיץ', תאמין, בעמידה. בן דן שורק, בוא נראה. לא צריך להתרגש לו כבר פה. הכדוריד, כן? מזהיר או שהוא מוציא לשתי דקות? מזהיר. סטויקוביץ' דיפלומט, אתה יודע? הוא דיפלומט, עם העבר שלו עושים לו כבוד. זה היה בן ווזארי, למה יש שם עוד? הלכת לווזארי? הלכתי לו, כי איפון זה לא היה. אין יותר שום דבר חוץ מווזארי ואיפון. ביטלו את כל האחרים. החליטו שג'ודו זה משחק, אתה יודע, זה ספורט מסובך. כן, להבין. יצא לי משחק. בקיצור, אמרתי עוד פעם, התקפה מתחילה, ההגנה מתחילה בהתקפה שאתה זורק גרוע. ושוער עוצר כדור ומשאיר שחקן למתפרצת. זה כל הסיפור. הנה עוד חטיפה. כן, איבוד כדור של מכבי ראשון. זה איבוד כדור שביעי אגב. ורמת השרון תוכל עכשיו לקבוע שוויון כשהיא מוחקת פיגור שלושה שערים. אם זה מה שהיא תעשה בהתקפה הבאה. איבוד כדור שביעי. רק מאיבודי כדור, מכבי ראשון ספגה ארבעה שערים. יוסיץ', פבלוביץ', קפון, חן פומרנץ. איזו חדירה, שער נהדר. 12-12, שישה שערים לפומרנץ במחצית הראשונה. מדהיג שכל פעם התרגיל הזה עובד, פעם רביעית כבר. הנה, זה כבר די ויותר, אומר שר פרנקל, ולוקח את פסק הזמן הראשון שאנחנו, כמה? 7:13 לסיום המחצית. עכשיו נספור עד החצי, לראות אם זה הועיל, כי זה הקטע, אתה יודע שיש לך את הטיימאוט, מתי אתה לוקח. זה לשמוע את סער פרנקל. לא לחוץ, לא לחוץ. שבעה עיבודים, חמישה שלך. זה המשחק אבל. זה המשחק. רם, ניסיון דיפן, מנתה קצבר, רם, איבן, אירמי, סלמן, רסקו, רסקו, you change. אוקיי? With Vladi, and you and even the 3 and 4, the aggressive one. This is the time. אתם מקבלים את ההזדמנות הראשונה מכבוד השחקן המצטיין במשחק הזה. תמצאו את המילה שחקן, את שמו, ואולי תזכו בשובר למגוון רשתות פתח. ספרינטר 2019, 100% בשבילך. גם לאבא שלי מגיעה הפנסיה של אלטשולר שחם. אלטשולר שחם, מחויבים למקצוענות. פנסיה זה לא אופנה, פנסיה עושים במגדל. 7:13 לסיום המחצית הראשונה, משחק החמישי והמכריע בסדרת חצי הגמר. שחקני הפועל ראשון כאן בבית מכבי, הפועל אשדוד כאן בבית מכבי, הגיעו לראות, לתצפת, לדעת מי תהיה היריבה שלהם בסדרת הגמר. שמענו את סער פרנקל, מה אמרו ברמת השרון, רומי? אסף לוי ממשיך עם הקטע המנטלי, אומר לשחקנים שהם יכולים לעשות את זה, מסדר כמה דברים בהתקפה. הנה קארצ'יץ', סידי. הופמן סוחט את העבירה.
הופמן, לא, זה איתי טורקניץ, זה רם טורקניץ. אגב, קארטיץ' ומטיץ' מתוך 24 עבירות במשחק האחרון של מכבי ראשון ביצעו 15. ועוד כדור שולח לאיבוד. ותראה את המתפרצת הזו, פבלוביץ' כובש. אתה מבין שיש פה 8 עיבודי כדור שהפכו ל5 שערים במתפרצת? זה לחזור ממינוס 3, זו ריצת 4-0 של רמת השרון. לא נאמין. השעון רץ קדימה, ארוכים ביתרון. תזכרו שלרמת השרון טייקו יספיק בכדי לעלות לסדרת הגמר אחרי ששני המשחקים הראשונים הוכרעו, ויש לה יתרון כולל של 3 שערים. הנה השער של סידי, עבודה יפה. אמרתי לך, הזריקות האלה בין ההגנה לשוער. יוסיץ', אין שריקה לצעדים, יש שריקה לעבירה עליו. הכדור נשאר בשליטה של רמת השרון. פסק זמן של המזכירות. יש עכשיו יזירו את עוזר המאמן של סאו פרנקל. למה זה טוב? אגב, זה שלישי הכרטיס צהוב. נגמרו. כן, נגמרו, זהו. אבל למה זה טוב הדברים האלה? זה מה שחשוב. אני לא יודע מה ראה כאן המשקיף, אבל וואלה. הוא קם וסימן צעדים. לא, הוא לא סימן, הוא סימן שמישהו מהספסל. הבנתי. זה אומר שיש דברים שאפשר לוותר ולא לראות אותם. שופט חכם, לא רואה. כן, השופט במקרה הזה לא הייתה ברירה. קיבל את המזכיר, את המשקיף על הראש. פבלוביץ' מעביר כדור. מי לוקח את הזריקה ברמת השרון? זה משחק של... עם סימון לפסיבי. יש להם לדעתי עוד 3 מהלכים בסדרה הזו עם הנפת היד של השופטים. פומרנץ משאיר לקפון ויש כדור מ7 מטרים. איזו הכנסת כדור שלכם פומרנץ. פעם רביעית שרמש על הקו. מכניסים את שקלושי לשער. תשמע, זה מדהים, שקלושי, טפר, סטרט, שלישיית השוערים של מכבי ראשון. טוב, בינתיים טפר עושה עבודה יפה. אבל תחשוב איזה עומק רק בשלישייה הזו. כן. אין פומרנץ, כבש מהקרב פעם אחת. 6 שערים שלו עד עכשיו. זה השביעי במספר. 5 הדקות האחרונות של המחצית. 55% מהכמות של הקבוצה שלו. ו-47 שערים בסדרה כולה. הוא מתקרב לממוצע של 10 שערים למשחק. קבוצה שהוא החזיק בו עד המשחק הזה עם 40 שערים ב4 משחקים. קראצ'יץ' נותן את זה לסידי שמגיע מאחור ויורד. חצי טובה של עיר מסידי. 22 שערים בסדרה. הוא יודע לעשות את העבודה מכל בלטה, פינה, מקשר, הכל יש לו. טורקניץ, קראצ'יץ', סטויקוביץ', קופמן, סטלמן וסידי. זו השישייה בשדה של מכבי ראשון לציון. מהצד השני, קפון עם יוסיץ' סיצ'נקו. האחים פומרנץ ועמית גל. שמשחק בפינה הקרובה אלינו. מישהו צריך לזרוק, גל לזרוק, ולא מכניע את טפר. יש שם שריקה לעבירה עליו. הנה שוב התנועה של עמית גל, וגם האינסטינקט של דן טפר. סיצ'נקו יחדש את המשחק. פומרנץ, מי יזרוק? יוסיץ' לא עובר, והכדור הזה גדול עם סיצ'נקו בחוכמה.
שער ראשון שלו. סך הכל שער שלישי בסדרה לאלכס איצ'נקו. שוב היתרון של רמת השרון, 3 דקות לסיומה של המחצית הראשונה. סידי, 2 דקות בחוץ לאלעד קפון. אין מה ראה שם ירון בן דן מאחור. הנה זה בא עכשיו. שמע, אני חושב שהיה לו קשה לראות כי סטויקוביץ' הסתיר לו, אבל משהו קרה שם בין הקלעים או מאחורי הקלעים. אלעד קפונו, המרחק המורחק השלישי היום של רמת השרון, תהיה בחיסרון מספרי. ואיזו עצירה גדולה של סאביץ', יואו! הוא כן אצלו לא חד. הוא חזר טוב מהפציעה שלו, כן. הוא חזר מהפציעות שלו כמו שצריך. כן, יותר מדי פציעות העונה. אז השחקן שבקריירה היה גומר משחקים עם 15 שערים ו6 אסיסטים, לא כאן, אלא באסה, אבל עדיין. רמת השרון רוצה להרוויח זמן, היא בחיסרון מספרי לעוד דקה ו-15 שניות. בן פומרנץ. יוסיץ'. כדור יישאר של רמת השרון להמשך התקפה. השעון רץ. בן פומרנץ. עבירה על סיצ'נקו. תופס את עמדת הפיבוט של רמת השרון. פסק זמן של אסף לוי. עדיף לרדת ביתרון 2 שערים להפסקה. תראה, מבחינת רמת השרון, נכון להרגע, כאנדרדור, כי הם באו כאן כאורחים. מצבם טוב. הלחץ הוא על ראשון, אתה רואה את זה גם. כן נזהיר, אלכס אתה פה, אוקיי? כדור בא מכן, אוקיי? עמית, פרוון, אוקיי? טוב חזק, אלכס אתה עושה פה חיתוך מאחורי זה, אוקיי? ומילן באוויר פה, וכן אתה בעל החילוף, אוקיי? יש, בואו אם יהיה. עמית טייק, תמיד את זה. היידי, תה, רמת! אתם מוזמנים שוב לבחור את השרן המצטיין, ואולי תזכו בשובר למגוון רשתות מתנת. הוגו בוס, דיוטי פרי נתב"ג, חנות ללא מע"מ. הוגו בוס. טויוטה קורולה סאני ברידי ב-1,718 שקלים לחודש. ליסינג פרטי, זה אביס אקספרס. רויאל קינג מ-1,399 שקלים ומבצעים נוספים בסניפי המסרגז. כוכבית 3626. חוזרים לעוד דקה 35 שניות. עיבוד כדור, אבל זה נשאר. כדור יישאר של רמת השרון. יש לו עוד 27 שניות. עד שהיא תחזיר את המורחק, את אלעד קפון, ששוהה בחוץ לשתי דקות. סיצ'נקו יחדש משחק. שני שערי יתרון, זה יהיה פנטסטי לרמת השרון. ומכבי ראשון יודעת שהמטרה שלה זה לרדת כאן לפחות בשוויון, למרות שנזכיר שוויון לא יספיק למכבי ראשון לציון כדי להיות בסדרת הגמר. אגב רוני, ניר שואלי מעדכן שמאז 1988 כשהתחילו הסדרות בכדוריד הישראלי, כן. לא הייתה סדרת מר ללא נוכחות של אחת מהראשוניות. לא היה דבר כזה. אם זה יקרה השנה, זו nice. באמת תהיה סנסציה. נושים שנה של קבוצות ראשוניות בגמר.
והשעון על 54 השניות האחרונות. עוד 11 שניות לחזרה של רמת השרון לשישה שחקני שדה. הם רוצים לחדש משחק עם זריקה אחת לשער של פבלוביץ'. מטעה, זורק, מחטיא, הכדור יהיה כדור קרן. ובינתיים מוכלים שעון, כן, הם מוכלים, הנה נגמר. הם חוזרים עכשיו, הם שישה שחקני שדה. אבל הצ'אנס הגדול של מכבי ראשון לרדת להפסקה בשוויון. יש זמן, מחדש. קראצ'יץ' מסדר את ההתקפה הזו, השעון לאחור, אנחנו 15 שניות האחרונות, מי ייקח את הזריקה במכבי ראשון לציון, סידי מרים ראש, קראצ'יץ', יש שריקה לעבירה של סטויקוביץ', ועכשיו ההזדמנות לעוד 3 שניות, מסירה לא טובה, 15-14, מחצית ראשונה מסתיימת. 9 עיבודי כדור.